סניף חדש של עמותת חסדי נעמי נפתח לאחרונה בירושלים בגבעת שאול. מעתה יוכלו מתנדבי הארגון לספק מזון ומצרכים במהירות ובעילות למשפחות נזקקות בירושלים. כן, אפשר לברך, ברוך שהחיינו הגענו לזמן הזה. המעמד מאוד מאוד מרגש, לראות את הפעילים, לראות את הסחורה. ממש ברוך השם זכינו, שנים נסחבנו עם מסעיות, פעמיים שלוש בשבוע לירושלים. והנה ברוך השם, זה גרם אור וגידין, והצלחנו ברוך השם להקים גרעין גדול בירושלים, וזה רק התחלה בעזרת השם. המתנדבים מסדרים את שפע הפירות והירקות שהגיעו מחקלאים ממקומות שונים ומגוונים מכל רחבי הארץ. האיכות של הסחורה שתחולק עוד הלילה למשפחות נזקקות לא נופלת מהמלאי שיש בסופרים. זה תפוחי אנה, אנה עבדה דקוצ'ה בירו 780. פה יש לנו קישויים, אני לא יודע כמה זה עולה. פה יש לנו 590, כולל מע"מ. יש פה פטטו, תפוחי אדמה. הרב הראשי, הרב שלמה אמר, הגיע לחנוכת מרכז ההתנדבות החדש בירושלים לקביעת מזוזה. ברוך השם שתשאל המצוותיו, ציוונו לקבוע מזוזה. מזל טוב, אמן, אמן. מזל טוב לכולם, מזל טוב. זה פירות הארץ. הרב אמר סייר במרכז והתרשם משפע הפירות הירקות וארגזי החלוקה. לפי מה שאני מכיר את יוסי, עכשיו ירושלים תראה אחרת. אני יודע מה הוא עשה בבני ברק, עכשיו בעזר השם גם ירושלים תהיה עם ברכה הרבה יותר גדולה, עם הצלחות הרבה יותר. כי החסדים גם מגנים ושומרים, ברוך השם. מה יעשה אדם וינצל בחבלו של משיח, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. כך לשון הגמרא וכך גם לשון הזוהר הקדוש. תורה ברוך השם, כחסדי השם יש, יוסי דואג שהיא גם גמילות חסדים. ויש לו גם עסק של אלמנות שמקבלות קבוע, מזכורת קבועה. יש לו ביטוח לאומי שלום לעין הרע. אני רוצה לשאול משהו אישית, הרב, מה התחושה האישית שלך היום שפתחתם את הסניף הזה בירושלים אחרי כל כך הרבה שנים של חסד ופעילות כזאת? תראה, אתה שואל מה התחושה שלי. אני, יש לי בן יחיד ואני מרגיש כמו שהרגשתי ביום החתונה שלו, ביום החופה שלו. ככה שמחה עוברת על תגידותיים שזכינו ברוך השם לפתוח סניף בירושלים. ברוך השם, זה לתועלת הציבור, ובסך הכל אנחנו לא קונים פה ולא מוכרים, זה רק חלוקה וחלוקה וחלוקה. ברוך אתה אלוקנו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. ואתה שלום וביתך שלום בבריאות טובה. אמן. מי כמוני יודע מקרוב, אדם פשוט, כמה אתה יחד עם כל הצוות בגדר שמחיה מתים. מי שרוצה לחפש מצוות לא צריך לחפש במקומות. הוא בא לכאן ועושה את כל המצוות של חסד בחד המחתה, פעם אחת.